אנחנו בעיצומה של מהפכת בינוי של פארקים, גני שעשועים ומגרשי ספורט. העיר המנומנמת התעוררה לחיים. לאחר פתיחת פארק עמק התחלת והגן הזואולוגי, מוקמים גני שעשועים חדשים ברחבי העיר, וגנים קיימים עוברים שדרוג. המתנסים מרחיבים את פעילותם עם חוגים רבים לכל הגילאים, ומגרשי ספורט חדשים הוקמו לרווחת תושבי העיר. בימים אלו מקדמת העירייה מכרז להקמת פארקים נוספים ברחבי העיר. חשוב לי שלכם ולילדיכם יהיו את התנאים הטובים ואיכות החיים הגבוהה ביותר. שנה טובה. שנה טובה, שנה טובה, מה עוד נבקש ממך? שנה חדשה, צפת התחדשה. שנה טובה, שנה טובה, צפת, אין עוד כמוה בעולם.